איפה שיש ווין ווין ווין, עירייה מרוויחה, תושבים מרוויחים, יזם מרוויח, זה מתקדם מהר. חברים, תודה רבה לכל מי שהגיע לכאן היום. חשוב מאוד. קודם כל נעים מאוד, אני שרון ששון, אני המנכ"ל של החברה. אנחנו עכשיו יחד איתכם נכנסנו לתמונה, יש לנו פה את הצוות, לקחנו הכי טוב שיכול להיות. אנחנו נשב על ראש העיר, על המנהלת, אנחנו נביא לכם את כל עדכון שיתקבל אצלנו, יעבור אליכם במיידי. אנחנו עובדים בצורה שקופה, האדריכל פה יעשה את כל מה שצריך, את החלופה הכי טובה יחד ובשיתוף עם מהנדס העיר, כדי לקדם את הפרויקט הזה הכי מהר שיכול להיות. מטרה של עיריית קריית ים ששמה לנגד עיניה מהיום הראשון שנבחרתי להיות ראש עיר, זה התחדשות עירונית. אני כאן עומד ומסתכל לכם בעיניים. פנו אליי היזמים האלה שיושבים פה, שארגנו את הכנס הזה, ישבו אצלי בישיבה ביחד עם מהנדס העיר, הסתכלנו על כל התוכניות, בדקנו את הרצינות שלהם, ואנחנו לא באתי סתם לפה, כי אם אני מבטיח לתושבים, אני מקיים ומריץ את זה כמה שיותר מהר. אז הגעתי לכאן כדי להגיד לכם בשורה. תסתכלו על התוכניות המוצעות, אני אומר, תקדמו את זה כמה שיותר מהר, אנחנו, עיריית קריית ים, נריץ את זה ונעזור לקבלן כמה שיותר חזק, כדי שיקדם את זה מהר, שעוד בימינו אלו, אנחנו נהנה מבית חדש. חייב להגיד לכם, כשאנחנו כמשרד, באמת אנחנו עובדים בכל הארץ, והתברכתם כאן בראש עיר ועירייה, שהיא באמת מובילה את הדגל של ההתחדשות העירונית, ובאמת אנחנו שמחים לעבוד בעיר הזאת ולעבוד עם העירייה הזאת. אחרי שראש העיר אמר את הדברים הנלווים האלה, אני לא צריך להגיד הרבה. התפקיד שלנו כמשרד עורכי דין של הדיירים, לדאוג שהדיירים יקבלו את מה שמגיע להם, את מה שהחוק מאפשר להגיע להם, וכמה שיותר מהר ובלי תקלות. אני חייב להגיד שבמהלך התנהלות שלנו למול העירייה, קיבלנו דלת פתוחה והבנה ורצון טוב, ובשביל זה אנחנו מקדמים את העניינים בצורה טובה ומהירה. לכל אחד יש את הזכות שיהיה לו בית עם ביטחון, שירגיש שהוא מבוטח בדיוק כמו כל אחד בבניין חדש.